נולדתי בקולן ב-23 בנובמבר 1919 והלכתי בקולן לבית ספר עממי יהודי. קמיל אניזי, 8 אוקטובר 1940. הלילה עזבנו את הפנשו שנרצה כאן על סלע וירדנו כמו שאנחנו נמצאים בלי שום דברים. כל אחד דחף לו לתוך הכיס איזה ביסקוויט ושק תפילין ומחכים לבאות. בישול פרטי ברודוס. המטבח הגדול סיפק לנו ארוחות די דלות, כל אחד מנסה קצת להטיב את התזונה על ידי זה שמבשל באופן פרטי. אנחנו אספנו שאריות מהמטבח ומבצלים ומירקות ובישלנו באופן פרימיטיבי על עצים בתוך קופסאות של קונזרבים. אני השני מצד ימין. בפרשת השבוע כתוב בעצם היום הזה, ואני מדבר בעצם הלילה הזה. כל לחץ תשרי תשס"ג, אנחנו חוגגים את הבר מצווה של האל. כל לחץ תשרי שנת תש"י, לפני 63 שנים, אני ירדתי מאוניית מפילים פנשו שעלתה אותו ערב על סרטון והיינו כמה ימים באי בלי תושבים. ותמיד, אם אני מסתכל היום איפה אנחנו נמצאים, אני תמיד נזכר יעקב אבינו שאמר, קטונתי מכל החסדים, מכל האמת אשר עשית עם עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, אתה היית לשתי מחנות. ואנחנו אומרים בנשמת בשבת ובחגים, אנחנו אומרים, אילו היינו יכולים, אנחנו לא מספיקים להודות להשם אלוקינו, שמך על אף מאלף אלפי אלפים וריבי וזרועות הטרור שעשיתי עם עבדנו עמנו.